מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, או תלמד לתת ללב. רצינו למצוא דרך להוקיר את זכרה של נועה, וזה בעצם התחיל בערב הראשון של השבעה, אחרי שכולם הלכו. אז אני עם המטאטה הגעתי למרפסת, ומצאתי את רות יושבת במרפסת בוכייה. התיישבתי, חיבקתי, בכינו ביחד, והיא אמרה לי, אמא, אני מאוד רוצה שננציח את נועה באיזושהי נתינה. ואמרתי לה, בסדר, אבל באמת לא ידעתי איך. בבוקר הראשון, אחרי השבעה, צעדנו סביב המערכת, אני דיירת חדשה מצעידה סביב המערכת. הפסקתי באשפוז האחרון של נועה ב-30 בנובמבר 2010, ואחרי השבעה חזרתי ואני משתדלת להתמיד. בכל אופן, תוך כדי צעידה עם אילם ורות שגררו אותי להזיז את התחת, אז דיברנו על הנושא הזה של ההנצחה של נועה, ואיך אנחנו יכולים, באיזה דרך אנחנו יכולים לתת, לעשות למען. ואז התנגד לי השיר, לתת את הנשמה והלב, לתת כשאתה אוהב. ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל, כלומר, הנקודה הזאת של הנתינה, הנקודה הזאת של האהבה שכל כך אנחנו חווים אותה, מרגישים אותה, והתחלנו לחשוב על כל מיני פרויקטים, על כל מיני דברים שאולי אנחנו נעשה, ומצאנו שלא מתאים לנו לקחת שום פרויקט. כלומר, אנחנו אחרי 30 שנה של פרויקט חיינו, ולהתחייב ממש לא מתאים לנו, או לא נכון לנו, אלא משהו של היום-יום המאוד מאוד פשוט, גם לא איזושהי הנצחה של יום שנה ומשהו שעובדים, אלא את חיי היום-יום. וכמו שמי שמכיר אותי אז מכיר את הדרישות שלו מאלוהים או מהמקריות שככה שמובילים אותי, שבעצם הם אלה שמכוונים אותי. זאת אומרת, המקרה שקרה ככה, אני אומרת וואלה, זה לא סתם, ואז אני הולכת עם המק שקרה, אני מנסה להבין. ובתום השבעה נועה פרץ אילן הגיעה אלינו והיא אומרת, אני מחפשת, אנחנו מחפשים מישהו שיתרום דם A, B לבחור לבן דגניה שחולה בלוקמיה ועשו מבצע התרמה. ואז ישר אני אומרת, אנחנו רגע לפני עלייה לבית קברות, ואני אומרת לה, אני סוג דם AB, ואני לא תרמתי דם מאז הצבא, שהתעלפתי. שרה לי, אני מצטרפת לתורמים עכשיו, שרה לי רגילה להתקשר אליי ולהגיד, זאת אומרת, ולהגיד תורמים דם, ואני אומרת לה, לא, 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 אני מתעלפת, אני לא תורמת דם. ואז אמרתי לעצמי, רגע, כאילו, יש בחור שכל כך זקוק, זאת אומרת שזה יכול להיות שהדם שלי יציל את חייו, אז מה זה לעומת התעלפות? ובאמת הלכתי לתרום דם, ואז ככה קלטתי שבעצם זה מה שאנחנו מתכוונים לעשות, להנציח את נועה, בעשייה, במעשים הקטנים של היום-יום. באותו הקשר, ביום חמישי, 3 ימים, בעצם 4 ימים לפני שנועה נפטרה, לימדתי בתל אביב קורס בארגונומי, והשיעור היה בקשות אנרגטיות. ואמרתי לקבוצה שתיזהרו, כי הבקשות שלנו מתגשמות, וצריך ככה לנסח אותן בצורה, כאילו, לחשוב על מה מבקשים, כי
דרך אגב אומרים שהדרך של אלוהים להתעלל בבני אדם זה להגשים להם את הבקשות. אז כלומר שצריך ככה לשים לב למה אנחנו מנסחים, כי אנחנו עלולים לקבל את מה שאנחנו מבקשים. והאמת היא שאני, לפני שנועה נולדה, היו לי מספר הפלות, וכבר היינו ככה במחלקת פוריות, וכבר ישבנו במסדרון ופה ושם, ואני ראיתי ילדים חולים, ואני אומרת, אלוהים, תן לי ילד, אפילו ילד חולה, אפילו ל10 שנים, ובאמת שלא היה לי מושג, ש10 שנים זה דבר כל כך קצר. פעם חשבתי שזה דבר ארוך, אבל זה מאוד קצר, ובאמת קיבלתי את מה שרציתי, ואני לא מצטערת על שום מילימטר של גידול ושייה עם נועה. בכל אופן, כשחזרתי, כי נועה הייתה בבית חולים, אז נסעתי לתל אביב, חזרתי בלילה אחרי השיעור, וכשאני עוברת ליד בית השיטה, אז אני מסתכלת אם חנה חזן לא נמצאת שם בתחנת האוטובוס. חנה חזן מגשר, יש לה בין בית השיטה, ואני חושבת בליבי שמזמן לא עשיתי מעשה טוב ולא הסעתי מישהו לביתו. וכמובן שהיא לא הייתה, השעה הייתה כבר 10:30 בלילה, ואני אומרת, טוב, אני, כאילו בהזדמנות אחרת אני אעשה איזשהו מעשה טוב, ואני אעשה מישהו שככה, שזקוק לעזרה, תמיד נורא כיף לנו להסיע כיף לנו להסיע את חנה שנוסעת בגילה בטרמפים, ואני ממשיכה לנסוע בית השיטה, מי שמכיר את הדרך, אז אני עוברת ליד שדה נחום, ובשדה נחום, בצד הדרך יש מכונית, וזה נראה לי מוזר ככה, ואפילו מסוכן שמכונית בחושך חונה, ואני רואה איזה בן אדם שהולך בצד הדרך. נכנסתי לתדלק בשדה נחום, ופתאום, התחנה הייתה סגורה, ופתאום מופיע איזה גבר ושואל אותי אם אני יכולה לעזור לו למלא את נתקע עם המכונית ללא דלק, ואני ככה רגע נבהלת, ככה רגע לבד בתחנה, ואז אני מבינה שצריך לעזור לו, אולי זאת המכונית ששם ליד, ואני מרוקנת את הבקבוק מים ומנסים איכשהו לסחוט מהמשאבה את הסולר, וכולי מתמלאת בסולר שמשפריץ שלא נכנס, אבל אז מסתבר, והדלקן ככה הפסיק לעבוד, אז אי אפשר למלא, ואז הסתבר שלא כל מעשה טוב בעצם הוא מעשה טוב, ואני אומרת לו, אוי, בעצם אתה בכלל צריך דלק ולא סולר, מזל שלא הצלחנו למלא את הבקבוק. אז אמרתי, טוב, בוא, אתה יכול לנסוע איתי, אני ככה, בדרך יש תחנות דלק, אז אני אוריד אותך בתחנת דלק שתוכל למלא דלק. ואז הסתבר שהוא רוצה להגיע לשכונת אליהו. תוך כדי נסיעה לשכונת אליהו, אני חושבת לעצמי, וואו, הוא בעצם הגשים לי את הבקשה, או את המשאלה, שאני אסיע מישהו לביתו. המוסר ההשכל הנוסף זה שאם אתה רוצה לעזור, אז תמיד צריך שיהיה מישהו שיהיה מוכן לקבל את העזרה. אז לתת מכל הנשמה ומכל הלב, אז זה גם כן לקבל. ומה שאנחנו מצאנו, מה שלמדנו מנועה, זה באמת את הקבלה האדירה שבנתינה. ואני רוצה להוקיר לנועה תודה ענקית, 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 בשם כל המשפחה שלנו, על הזכות לתת ועל כל כך מה שקיבלנו. וזה באמת לתת מכל הנשמה והלב, וזה לקבל כל כך באהבה מכל הנשמה ומכל הלב. עייפים ורעבים ומחכים לאור בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים בתום
הגשם שם. טוב, אוקיי, הגענו לסיום הערב המיוחד המרגש הזה. ברצוני להביע תודה עמוקה, אך לא אנקוב בשמות, ונפגע מאחד מן העושים במלאכה. אני רוצה באמת להודות לכל האנשים שטרחו, השקיעו את מיטב מרצם, כישרונם ואהבתם בערב זה לנועלה שלנו. בנוסף, זאת הזדמנות להוקיר ולהודות לאנשים הטובים באמצע הדרך שפגשנו לאורך חייה של נועה. היא ואנחנו זכינו לתמיכה, השקעה ועידוד גם בזמנים שהכל נראה כבר אבוד. וכאן גם המקום להודות לשני ילדינו האהובים, אילן ורות, שצועדים איתנו ביחד בלחוד, בתקופות קשות, אבל גם בשמחות. ובמיוחד בתקופה האחרונה אנו מוכירים את המיוחדות שבכל אחד מכם, את השותפות שלכם ביצירת משפחה מאוחדת ומחבקת. תודה. ולכם אנשים יקרים, כל מי שהגיע ערב ומי שלא יכול היה להגיע, תודה רבה, תודה גדולה על חלקכם בערב זה. לילה טוב.